הדרכה של היום תעסוק בדיקציה. מה זה דיקציה? זה היגוי נכון של מילים, כדי שהמאזין, שמישהו מקשיב לנו, יבין בדיוק מה אנחנו אומרים, ושהמילים לא יתחברו ויקבלו משמעות אחרת. אז לדוגמה, נגיד כל המילים שנגמרות בתף, ויש להם המשך. אז כמו לדוגמה, ולדוגמה, מילים שיש בהם היי, את ההי אנחנו לא אומרים הו, אם אנחנו לא אומרים הו, אנחנו אומרים או, זה מקבל משמעות אחרת, אוקיי? ועוד כל מיני דוגמאות כאלה שמאוד חשוב לעבוד עליהם, במיוחד אם אתם מגישים שירה, אם אתם מגישים טקסט, אם אתם מדברים, מה שמאפיין את השפה היום, שכותבים בה, הכותבים והיוצרים שלהם היא שפה מאוד רדודה, שפה מאוד יומיומית, ולכן אני חושבת שחשוב מאוד להדגיש את הסופיות, את הטף, את החטא, את העין, להדגיש את כל ההיים למיניהם, אוקיי? אז כן, אז היום אני מקליטה לכם מרדיו 102 FM, וזה ממש כיף, כי בקרוב ממש תוך כמה דקות אני עולה לרעיון, להקלטה. אז זהו, אז אני רוצה לאחל לכם שתעבדו יפה על הדיקציה שלכם, ושתדעו להתבטא כמו מלמיליאן.